אנחנו בחג השני הגענו לראש הנקרה. בדרך עברנו דרך כפר הנופש של ארזיב, ושם נזכרתי בילדותי שהייתי בכפר הנופש הצרפתי עם הוריי, והייתי ילד בן 8 וראיתי את כל החתיכות מכל העולם ללא חזייה, סוף הדרך. היום אני כבר מבוגר, אני לא צריך אף אחת, יש לי את האהובה שלי, ריש. ופה הגענו לנקרות, עוד מעט תיכנס לנקרות ותראו איזה ים מיוחד ואיזה יום יפה הגענו. להתראות בנקרות.